נראה לי שבאמת כאילו בפורום הזה אני אשמח שמי שלא ביקרתי היום פחות תציגו את עצמכם. אני אור, אני אציג את עצמי בהערכה תכף, אבל בא לכם? אגיד איך קוראים לכם. מור. מור. רינה. אני שיר. אביגיל. טוב, אז כמו שאמרתי, אני אור, אני יוצרת. ביליתי פה יום ארוך ונעים ומעניין. ונתבקשתי לבחור איזשהו נושא שיחה שככה מעניין אותי לדבר עליו. בחרתי לדבר על יחסי אומנות מרכז ופריפריה בעידן הגלובלי, שזאת איזושהי כותרת מאוד מאוד רחבה. אבל ההרגשתי היא ככה איכשהו מכילה בתוכה גם הרבה מתחומי העניין שלי וגם ככה מחבקת בהרבה אופנים את הדברים שככה מעסיקים אותי ואני עושה בשנים האחרונות. נראה לי שמה שנעשה, באופן כללי אני חושבת שגם לי באופן אישי וגם לפורום הזה באופן כללי נכון שננהל את זה יותר באיזושהי מתכונת של שיחה ולא של הרצאה כזה. ולכן תרגישו חופשיים לקטוע אותי בכל שלב, כל שאלה, תהייה ובקשה. או אם אני אומרת דברים לא מובנים, או אם לא שומעים אותי, או אם אני מלמדת, יש לי גם נטייה לעשות את זה, אז בבקשה. זהו, אני אציג קצת את עצמי ואת מה שאני עושה, ונראה לי שמתוך הדברים האלה גם יהיה לנו איזשהו שביל גישה כזה יחסית נוח. לדבר בסופו על המונחים האלה שכתובים כאן. אז כמו שחלקכם כבר יודעים, אני יוצרת. ב-2013 זכיתי בעצם לקחת חלק בהקמה של מתחם מאוד מעניין שיושב בעיר העתיקה בבאר שבע, בעיקר הרגליים. למדתי, עשיתי תואר ראשון בהיסטוריה כללית, היסטוריה כללית זה מין שם מכובס להיסטוריה מערבית, בהיסטוריה כללית בתולדות האומנות באוניברסיטת בן גוריון, ככה בעצם הגעתי לבאר שבע, אני לא באר שבעית במקור. סיימתי אותו ב-2012 והרגשתי שככה מעניין אותי להתמקד במחקר של אומנות עכשווית. טסתי ללונדון ועשיתי תוכנית תואר שני מאוד מעניינת שנקראת Global Arts, וזאת איזושהי תוכנית במחלקה לתרבות חלופית באוניברסיטת גולדסמית שבעצם מתמקדת ביחסים בין תרבות חזותית וגלובליזציה באופן די רחב שנגזרות ממנו כל מיני משמעויות. בסוף התואר ב-2013 חזרתי לארץ ונורא רציתי לחזור לגור בבאר שבע, שזאת עיר שאני מאוד אוהבת, מאוד קשורה אליה, אני חושבת שקורים בה דברים מאוד מעניינים. אבל זאת אומרת, די ידעתי באופן כללי שבבאר שבע אפשרויות התעסוקה למי שרוצה לעסוק באומנות היו די מצומצמות ומוגבלות וגם ידועות מראש. וככה במקרה מהדלת האחורית שמעתי על זה שיש איזושהי נכונות להקים מתחם חדש לאומנים, ושלחתי כזה איזה מין מייל כזה למי שככה לימים הפכה להיות אחת השותפות להקמה של הפרויקט הזה, ואמרתי שזה נשמע לי מאוד מעניין ואני אשמח לעזור. ואני חושבת שתוך חודש או חודשיים הגעתי לפגישה ונורא התלהבתי, תוך חודש או חודשיים ככה מצאתי את עצמי בהתחלה מנחה בהתנדבות איזשהו פורום חשיבה על אומנות וקהילה, אבל די מהר גם בהיותי האדם, אני אוהבת להגיד, בהיותי האדם הכי פחות לא מתאים, הפכתי להיות גם לקחתי על עצמי את הכובע של העוצרת והמנהלת האומנותית. רדליין זה בעצם רשת של, אנחנו קוראים לזה מעבדות לאומנות. באמת העניין הזה של מעבדה, נח שהוא כבר טיפונת שחוק, אני חושבת, אבל יש פה היגיון מסוים, כי אנחנו באמת רואים הרבה מהעשייה שלנו כאיזושהי עשייה שהיא ניסיונית והיא באמת שמה איזשהו דגש
מאוד גדול על, על, תהליך, על, על התהליך ועל החיפוש ועל שאלת השאלות ולאו דווקא בהכרח על, על הצגת תוצאות. הרעיון שזה בגדול, בעצם לפני שנפתח המתחם בבאר שבע, היו שני מתחמים נוספים בארצות הברית, מתחם אחד בדנבר ומתחם אחד במילווקי. היו מתחמים גם במקומות נוספים שנזכרו. והרעיון של רדליין בגדול הוא תמיד, הוא תמיד לפתוח מרכזים כאלה של אומנות שגם יש בהם, בדומה לכאן יש סטודיו עם של אומנים ואומנים שפועלים בהם באיזושהי תוכנית רזידנסי שהיא יחסית תוכנית ארוכת טווח. וגם גלריה שעושה תערוכות וגם מארחת כל מיני אירועי תרבות למיניהם. והרעיון הוא תמיד לפתוח את המרכזים האלה במקומות שהם נחשבים מחוץ לסצנה, זאת אומרת, גם בקרב קהילות שלא בהכרח יש בהן מוסדות אומנות אחרים, וגם לפעול בקרב אוכלוסיות שלא תמיד, שהן לא תמיד אוכלוסיות שבהכרח רגילות לצרוך אומנות. האוריינטציה היא תמיד אוריינטציה קהילתית. אני גם אדבר, אם תרצו, על במה האוריינטציה הזאת באה לידי ביטוי בעבודה שלנו בבאר שבע. זאת אומרת, זה ממש על קצה המזלג. באופן כללי, המשמעות של היותנו איזושהי רשת בינלאומית כזאת, שיש איזשהו מודל עבודה שפחות או יותר זהה, שמורכב מכאמור תוכנית האומנים. גלריה ותערוכות, אירועי תרבות ופעילות קהילתית. אבל בכל מקום עושים לו את האדפטציה לסביבה ולקהילה שבה בעצם המתחם יושב, עם כל השוני והצרכים שבאים לידי ביטוי. מן הסתם ארצות הברית זה איזשהו תא שטח הרבה יותר גדול, בישראל אפשר לעשות דברים שאי אפשר במקומות גדולים יותר. וגם הקהילה, זאת אומרת, נגיד בדנבר היו לקהילה כל מיני קשיים ומאפיינים שמאוד אפיינו אותה, למשל קהילה יחסית גדולה של מחוסרי דיור בדנבר, ובאר שבע היו לנו כל מיני מאפיינים אחרים. שוב, אם יש לכם שאלות, אז ממש תרגישו חופשיים לשאול ולהפריע. זהו, זאת אומרת, בגדול, אלה ההבדלים. ובאמת קצת, זאת אומרת, נראה לי שהדבר הנכון להגיד בהקשר הזה, זה בעצם קצת בגלל שבעצם אני רוצה לדבר על היחסים בין מרכז ופריפריה, חשוב לי גם ככה להציג את האופן שבו אני רואה את המשמעות ואת התפקיד של מוסד כמו רדליין בבאר שבע ואיך הוא מתפקד בתוך איזשהו מארג יותר גדול גם של מוסדות אמנות בסגנון הזה, גם כגלריה שהיא חלה לא למטרות רווח וגם בכלל איך אני רואה את זה בתוך איזשהו מארג יותר גדול בינלאומי. אחד הדברים שהיו לי מאוד חשובים כשהתחלתי ליצור את התערוכות ברדליין היו קודם כל העניין הזה שחשבתי שגם התערוכות צריכות לשקף איזשהו, אם האוריינטציה שלנו היא אוריינטציה קהילתית, אז היה נראה לי שגם התערוכות שלנו צריכות לשקף איזשהו אורח קהילתי וחברתי ולהיות ככה מאוד עם היד על הדופק בכל מה שקשור לסוגיות חברתיות שמציפות את השיח, שתהיה לנו איזושהי יכולת תגובה יחסית מיידית לאירועים שהם אירועים אקטואליים, גם שתהיה איזושהי אוריינטציה פוליטית, חברתית וכן הלאה. ועוד איזשהו משהו שבעצם כאילו מאוד הנחה אותי, זה המחשבה הזו שרדליין כגלריה שהיא לא מסחרית, שהיא גלריה קהילתית עם אופי מאוד חברתי ופוליטי, בבאר שבע היא לא יכולה והיא לא צריכה להיות, נקרא לזה, האחות הקטנה והנחשבת של תל אביב. זאת אומרת, מבחינתי היה חשוב לי להסתכל על באר שבע כאיזשהו מקום שהוא לא,
דברים לא מגיעים אליו, הוא לא מביא דברים אחרי שהם כבר קרו במקומות אחרים, אלא הוא, יש לו יכולת לייצר תכנים עצמאיים. אני תמיד מספרת שבעצם אחת החוויות שככה מאוד הובילו אותי להבין את זה, זה שכשחייתי בלונדון, בעצם לונדון כמרכז תרבות על כל המשתמע מזה, שיושבים שם בעצם המוזיאונים המשפיעים, וגם באופן ספציפי בבית הספר שאני למדתי בו, שהוא נחשב כזה מוסד יחסית בעל השפעה. ישבנו בלונדון במוסד הזה, ואחד הדברים שבעצם הבחנתי בהם די מהר זה שרוב הדברים, רוב הפרויקטים והתערוכות והטקסטים שאנחנו קוראים והדברים שאנחנו מסתכלים עליהם בכלל לא מגיעים. לא מלונדון ולא מאירופה ולא מצפון אמריקה. זאת אומרת, אנחנו יושבים בכיתה בבית ספר הזה בלונדון, אבל אנחנו בעצם מסתכלים על טקסטים ועל פרויקטים ועל תערוכות שנוצרו בניו דלהי ובביירות ובסהרה ובקרקס וכן הלאה. זאת אומרת, העיניים דווקא נשואות החוצה אל המקומות האלה כאיזה שהם מקומות שקוראים בהם הדברים הכי מעניינים שאנחנו רוצים ללמוד אותם ולחשוב עליהם. ומבחינתי כאילו עם התפיסה הזאת הגעתי לבאר שבע. זאת אומרת, כי אם אפשר, אם האמנות הכי מעניינת יכולה להיות בניו דלהי ובביירות ובכל המקומות האלה, אז אין סיבה שהיא לא תהיה בבאר שבע. ובאמת, ובעצם אני חושבת שאני אדבר ככה פחות או יותר, כדי להבין את זה, אני אדבר על התערוכה הראשונה שבעצם עצרתי בלילה, זאת תערוכה שנקראת ואין לי חוש הומור, פמיניזם אקטיביזם חוש הומור. בעצם אחד מה זה? אז כאמור בבאר שבע אין המון מקומות שאפשר לראות בהם אומנות. יש את המוזיאון, מוזיאון הנגב, ואת הגלריה האוניברסיטאית. פעם היו לה שני סניפים, אני חושבת שעדיין יש לה שני, תחת אוניברסיטת בן גוריון יש בעצם שתי גלריות. אחת נמצאת בעיר העתיקה ואחת נמצאת באוניברסיטה עצמה. ואין פחות יותר כל המקומות שהיו, חוץ מרנדן, שיש בהם תערוכות אמנות, ואפשר לראות בהם תערוכות אמנות. וככה הבאתי לכם איזשהו מדגם של התערוכות שהוצגו שם בשנים האחרונות. אז כמה עובדות עבודה של שמעון פינטו, שהוצגה תערוכת יחיד שלו בגלריה האוניברסיטאית ב-2013. עבודה של לודוויג בלום, מתוך רטרוספקטיבה שהייתה ב-2015 במוזיאון הנגב. עבודה מתוך תערוכה קבוצתית של The New Barbizon שהייתה ב-2013 במוזיאון הנגב, שמתארת את השוק בבאר שבע. עבודה של פאבל גולדברג מתוך תערוכה רוח דרומית שמתקבלת במוזיאון הנגב. והעבודה של גלעד אופיר מתוך עבודת תערוכה גם. התערוכה רוח דרומית, מבטים על הנגב באומנות ישראלית, עכשיו הייתה בעצם התערוכה שפתחה את מוזיאון הנגב המחודש והמשופץ ב-2011. אני הייתי בתקופה הזאת עדיין סטודנטית בתואר ראשון באוניברסיטת בן גוריון. אני זוכרת שהגעתי לתערוכה הזאת, שהיו בה עבודות מעולות של אומנים מעולים, אבל איכשהו החוויה הכללית שלי הייתה צפונת מאוכזבת. כי אם כאילו אני אחזור שנייה להסתכל על הדברים האלה שהראיתי, אז אני חושבת שאפשר פחות או יותר להבין מזה, זה איזשהו מדגם פחות או יותר מייצג, של סוג העבודות שהרבה פעמים רואים בבאר שבע. אני חושבת שיש איזשהו עיסוק מאוד אינטנסיבי בעניין במדבר כמקום. לפעמים בצורות יותר רומנטיות / אוריינטליסטיות. והרבה פעמים גם אני חושבת, מה שמאוד ככה החזיק אותי בתערוכה הזאת זה ש
עלתה ממנה איזושהי תחושה מאוד גדולה של ייאוש עבורי. אני לא חושבת שזה היה מכוון, אבל אני חושבת שהעניין, האסתטיקה הזאת של מפעלים נטושים, של דירות שיקום, של כאלה דימויים של המדבר כאיזשהו מקום מאוד רומנטי ואוריינטליסטי ושומם וקסום ו... לא יודעת, כל אחד והפרשנות שלו. באופן כללי אני חושבת שאחת לאיזה שנה בערך יש בבאר שבע תערוכה שעוסקת או בזה או בזה. וככה כשניגשתי לעצור את התערוכה הראשונה, אז ניסיתי לחשוב מה אני בעצם, מה כאוצרת של מקום קהילתי חברתי אני בעצם רוצה להגיד על הקהילה שבעצם בתוכה אני פועלת, ושעבורה אני בעצם עובדת, ועבורה אני עוצרת, והם הקהל שאני בונה עליו עבור התערוכות האלה. זאת אומרת, ואחד הדברים שאני מאוד אוהבת באר שבע עד היום, זה את העובדה שזאת עיר שבעצם יש בה המון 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 עשייה חברתית, המון מעורבות חברתית, המון... המון, הרגשה של המון המון יוזמות שצומחות מלמטה. זאת אומרת, באר שבע, אני חושבת, מעולם לא הייתה איזה עיר... אני אומרת שכאילו לא, לאף אחד מעולם לא היו תוכניות גדולות עבורה, אולי רק לראש העיר הנוכחי, אבל גם כשהיא הוקמה על ידי העות'מאנים בתחילת המאה ה-20, היא לא הוקמה כאיזשהו מרכז תרבותי או בירה, או, אלא יותר כאיזה מין תחנת מעבר כזו. למצרים, והיא התפתחה בשני גלים מרכזיים, פעם אחת בשנות ה-50 עם העלייה מצפון אפריקה, ושוב בשנות ה-90 עם העלייה מברית המועצות לשעבר, ועד היום אני חושבת שבאר שבע באופן כללי, האוכלוסייה בה יחסי, יש לה איזשהו דימוי של אוכלוסייה חלשה יותר, רוב השכונות בבאר שבע עד היום הן שכונות של שיכונים, אולי רק עכשיו זה ככה מתחיל להשתנות. עיר שמזוהה בסך הכל עם עליות ומהגרים, עם אבטלה, עם אלימות. לא עיר שנחשבת עשירה. ואני חושבת שאחד הדברים המיוחדים בבאר שבע מהבחינה הזאת היא שבאיזשהו שלב משהו שמתפך ומתחילים, זאת אומרת, התחילו לצמוח בעקבות המצב הזה, התחילו לצמוח המון המון יוזמות שהן יוזמות שצומחות מלמטה. זאת אומרת, עד היום בבאר שבע יש המון עסקים חברתיים, יש קואופרטיבים, יש יוזמות, יש גינות קהילתיות, יש יוזמות שבהן אפשר להחליף כישורים, זאת אומרת ללמוד אחד מהשני. בחינם יש מוסדות תרבות שהם מוסדות תרבות עצמאיים, בין אם זה תיאטרון הפרינג' או מוסדות תרבות שהם מוסדות שצמחו מהאוכלוסייה המקומית. יש המון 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 מעורבות חברתית ופוליטית, המון תרבות של התנדבות כזאת, המון עשייה קהילתית. שוב, הכל יחסי, אבל אני מאוד רואה את זה גם בהשוואה לערים אחרות בארץ וגם בעולם. ובאותה תקופה הייתה בבאר שבע, זאת אומרת עד היום נגיד באוניברסיטת בן גוריון יש קבוצת קריאה קווירית. היה פסטיבל, בשנה שהקמנו היה פסטיבל סרטים קווירים מהמזרח התיכון. כל מיני דברים, כאילו באמת הרגשה שיש המון דברים שקורים וככה מטפסים מלמטה, ייחודיים ומעניינים וחשובים, ואני חושבת שאם לדבר קצת על... על אחריות של עוצר כלפי קהילה, אני חושבת שיש איזשהו מקום לשאול את עצמנו מה אנחנו רוצים כמוסד ציבורי או קהילתי, או מה אנחנו רוצים להגיד לקהילה על עצמה, מה חשוב לנו להראות. ובאותה תקופה התחילה, זה היה בדיוק אחרי, אם אתם זוכרים, את האונס הקבוצתי שהיה בהודו. קראו לכם הסיפור הזה שם מוביל להפגנות. שהוביל להפגנות, לסדרת הפגנות ככה מאוד גדולה ומשפיעה גם שם, וגם אני חושבת באופן כללי בעולם זה עורר המון מודעות פתאום לאלימות נגד נשים.
הייתה איזושהי התעוררות פמיניסטית אקטיביסטית גם, גם בבאר שבע של, של פעילות שככה היה נראה שהולכת וצומחת, ולקחנו איזשהו אמור לעשות תערוכה על אקטיביזם, על אקטיביזם פמיניסטי. וזהו, זאת אומרת, וככה נולדה התערוכה ואין לי חוש הומור. באופן יותר ספציפי, התערוכה הזאת התמקדה לא רק באקטיביזם פמיניסטי, אלא גם באקטיביזם פמיניסטי שעושה שימוש בכלים הומוריסטיים. היה נראה לנו שכאילו הומור זה איזשהו כלי שאפשר, שיכול להיות שהוא יאפשר איזושהי התחברות קלה יותר. עוד משהו שהיה מיוחד יחסית בתערוכה הזאת, זה שהיו בה גם, גם עבודות אומנות של אומניות עם אג'נדה, עם אג'נדה פוליטית פמיניסטית, אבל גם קמפיינים, זאת אומרת קמפיינים של אקטיביסטים שהוצבו יחד. זאת הייתה תערוכה בינלאומית, זאת אומרת היו בה גם אומניות ישראליות, אבל גם אומניות טהרן, הודו, אומנית פוליטית. זאת אומרת, זה נראה לי גם איזה משהו שאם נדבר קצת על האג'נדה של לחשוב על מרכז מול פריפריה, אז מבחינתי, בעידן שבו אנחנו חיים ועובדים, שאפשר בסך הכל הרבה מאוד דברים להעביר במייל, כן? כאילו עבודות וידאו או צילומים שאפשר אחר כך להפיק, אין סיבה שלא נעשה את הערוכות בינלאומיות בעצם, בייחוד בנושאים כאלה שהם בהכרח נושאים חוצי תרבויות, וההשפעה וההתעוררות הזאת הייתה משהו שהוא התחיל דווקא מהודו, אבל הוא באותה תקופה לפחות. הגל הזה קצת משם, ופתאום ראינו תגובות בכל העולם. הבאתי להראות לכם כמה מהדברים שהוצגו בתערוכה הזאת. זה קמפיין של חבר'ה שקראו לעצמם גברים בחצאיות. הם בעצם היו הגברים היחידים שהציגו בתערוכה הזאת. קמפיין מ-2013, זה צולם במרכז, זה מחוץ למרכז מורים בבאר שבע. בעצם החבר'ה האלה התלבשו, לבשו בגדי נשים ועשו שלטים גם באנגלית, גם בעברית וגם בערבית, גם נגד אלימות כלפי נשים, גם זאת אומרת, אחת הסיבות שהם בעצם לבשו את התלבושות האלה, זה גם היה כמובן איזשהו מימד הומוריסטי שמושך תשומת לב אליהם ולפעילות שלהם, אבל גם מתוך העניין הזה של no outfit is an excuse for rape. והם הצטלמו ככה גם ברחבי הארץ, גם, גם בתל אביב, גם במלא ירושלים וגם גם בבאר שבע, ובעצם אספנו את התמונות שלהם. כל התערוכה בעצם, אין לי תמונות של הצבא, אבל כל התערוכה, בגלל שהיה לה איזשהו אופן, אופי כזה מאוד אקטיביסטי והפגנתי כזה, אז הכל בעצם, כל התערוכה הוצבה באופן כזה שמאוד מזכיר הפגנות ופליירים, וכאילו שום דבר לא היה מוסגר, והכל כזה מודבק על הקירות עם דבק טפטים, וגם הטקסטים היו כזה על מין, נתלו על מין לוח שם כזה עם נאצים ופוסטיץ. היו בכל מיני מקומות בתערוכה, היו עפרונות כאלה שהם היו מחוברים לקירות, והיה אפשר לכתוב דברים על הקירות ולהוסיף פוסטיץ, והכל היה כזה מאוד, מאוד שיקף את הדבר הזה, את הלך הרוח המחאתי, הפגנתי הזה. סטילס מתוך וידאו של אום קולטור שנקרא גרפמיניסטי. בעצם הם הסתובבו בסדרות ומצאו כל מיני כתובות בעצם גזעניות וגם מיזוגניות, וריססו עליהם מחדש מסרים פמיניסטיים או מסרים שמבטלים אותם בעצם. הסתובבו עם מסכות יהודות כאלה ועם ספרי ברור. עבודה של סארה מייפל, אומנות פוליטית, שנקראת סיינס, בעצם מתייחסת, סארה מייפל היא אומנית בריטית, יש לה כאילו חצי בריטית, חצי איראנית, והיא כל הזמן אומנית מאוד מעניינת ומשעשעת עם זרים מאוד חזקים, וכל הזמן בעצם
מתכתבת גם עם הצד הזה בביוגרפיה שלה, וגם מאוד, אני חושבת, חיה את השיח הזה של אקטיביזם פמיניסטי לצד הומור. So I wish I had a penis because then I'd fuck you and then steal your job. זאת אומרת, זאת הייתה התערוכה הראשונה שיצרנו, ובאמת זה היה נורא עימות, כי לא ידענו מה אנשים יחשבו עליה, ואם אנשים יבואו, ואיך יגיבו, כאילו מה תהיה ההתקבלות שלה. באופן כללי, אני חושבת, זו גם הייתה התערוכה הראשונה שפתחנו, אז לא ידענו בכלל מה לצפות, כלומר, באופן כללי, האם אנשים יבואו לתערוכה. אני תמיד מספרת שבאירוע הפתיחה, לא של התערוכה הזאת, אלא בכלל אירוע הפתיחה של המתחם, אמרנו, ניסינו ככה לעשות איזשהו תיאום ציפיות בינינו לפני הפתיחה, ואמרנו, אוקיי, בואו נחליט שאם יבואו 50 אנשים, זה יהיה הישג, לא צריך להתאכזב. קנינו 100 כוסות רק כזה to be on the safe side, והזמנו אנשים ל-8, ונראה לי שב-8 ו-5 כבר כאילו שלחנו מישהו לקנות עוד כוסות, כי היו 300. וגם התערוכה הזאת, שאני חושבת שעד היום, 3 שנים אחרי, אני חושבת שזאת הייתה כבר תערוכות יותר מוצלחות, גם מבחינת כמות האנשים שבאה וראתה, וגם מבחינת מה שנכתב עליה, גם מבחינת הרצאות שאחר כך הוזמנתי לעשות על התערוכה הזאת, וגם כי באמת זכיתי, אני חושבת, לחוות את החוויה באמת מאוד מאוד נדירה הזאת של לראות אנשים, בעיקר חבר'ה צעירים, מגיעים לתערוכה הזאת, ומסתכלים, כאילו ככה מרימים גבה. לא הבאתי את כל העבודות, אבל היו כל מיני עבודות כאלה שגם התעסקו בשיער גוף, ובאסתטיקה מגדלית, וחבר'ה צעירים שככה מאוד הרימו גבה מול עבודות, אמרו לי, כאילו, מה זה הדבר הזה, זה גועל נפש, ואני בכלל שונאת פמיניזם. וממש ככה זכיתי לעבור איתם בתערוכה ולראות אותם עוברים איזשהו תהליך, שבסופו הם בעצם מבינים שפמיניזם זה לא רק, כאילו, לא להוריד לעבוד את הפך, בעצם, אולי זה משהו ששווה דווקא לחשוב עליו. אני חושבת שזאת באמת זכות, אחת הזכויות הגדולות שיכולות להיות להן, להוצר ובכלל התערוכה. אני רוצה לדבר... רציתי רק לשאול על התערוכה הזאת, כשעצרת אותה כבר היו אמנים בסטודיו שם? כן. אז הם השתתפו או לא דווקא? לא דווקא, זאת אומרת... זה לא אומר שכולם משתתפים גם בתערוכה. לא, האמנים... היחסים בין הגלריה לאמנים הם כאלה ש... זה לא שכל התערוכות שנעצרות בגלריה הן תערוכות של האומנים בסטודיו, אלא בדרך כלל האומנים, זאת אומרת, האומנים מוזמנים להשתתף בתערוכות אם יש להם עבודות רלוונטיות, אבל בסופו של דבר אני חושבת שהמתכונת כאילו קצת עם הסטודיו היא כזו שבעצם כשהגלריה פתוחה אז גם הסטודיו הם פתוחים. כלומר, הרעיון הוא שאפשר יהיה, מי שבא לגלריה יכול גם כאילו להיכנס לסטודיו ולפגוש את האמנים ולדבר ולראות מה הם עושים. אז הרעיון הוא כאילו לתת איזשהו תוכן נוסף, כי העבודות של האמנים הם בסך הכל נמצאות בסטודיו והסטודיו הם פתוחים. יש לאמנים תערוכת סיום כל שנה, זאת אומרת התוכנית היא תוכנית לשנה כל פעם. כמה אמנים יש? יש 11 סטודיו, לפעמים יש שני אמנים שחולקים. בין 11 ל-15, משתנה משנה לשנה. זהו, אמנים מגיעים בעצם לשנה כל פעם, וזה מקבלים את הסטודיו, והסטודיוים הם בעצם מסובסדים, ומקבלים בתוכם תוכנית גם של ליווי מקצועי, זאת אומרת, גם של ליווי אמנותי מקצועי של אומן שפוגש אותם, אומן קצת יותר מבוגר ומנוסה שפוגש אותם אחת לחודש ומלווה אותם בתהליך האומנותי האישי שלהם, אבל גם קורס כלים מקצועיים שמתקיים אחת לחודש ובו בעצם מדברים איתם על כל מיני עניינים של כתיבת טקסטים, הגשה, פנייה לעוצרים, פנייה לגלריות, הגשה לקולות קוראים, כלים לשיווק
עצמי, בניית אתר, כל מיני דברים כאלה ש... בעצם התוכנית אומנים שלנו מיועדת לאומנים צעירים מאוד בדפינישן כאלה שבדרך כלל סיימו לימודי אומנות בשנה, שנתיים, שלוש, ארבע האחרונות. מתוך איזשהו צורך אני חושבת שזיהינו בעצמנו מהחוויות האישיות שלנו, שבעצם כשמסיימים בית ספר לאומנות נפלטים לאיזשהו ריפ שלא כל כך יודעים איך לפעול בתוכו. זאת אומרת, בבתי ספר לאומנות מלמדים בעיקר טכניקה, אני חושבת, ופחות מלמדים איך להיות אומן. זאת אומרת, ברגע שמסיימים את הלימודים, זה נפלטים לאיזה ואקום כזה, ולא בהכרח יודעים הרבה פעמים אפילו איך עולם האומנות בנוי ומתפקד. זאת אומרת, מה ההבדל בין מוזיאון לגלריה מסחרית לגלריה ציבורית, איך פונים לאוצרים, איך זה עובד, איך פונים זיכרון, לא יודעת. זאת אומרת, יכול להיות שהיום זה כבר קצת יותר טוב, אני מדברת על 2012-2013, אבל אני חושבת שזיהינו איזשהו צורך בדברים האלה, בידע הזה, וגם אני חושבת איזשהו צורך להמשיך לקיים מתכונת של אמיתי, כאילו של גם המחסור הזה בחברים לספסל הלימודים, או אנשים להתייעץ איתם, או אנשים לחשוב איתם, או היכולת הזאת להיות גם בקבוצה וגם בנפרד, וכאילו פתאום יש משהו מורא בודד מעבר לכל חוסר הידיעה הזאת. אז זאת לא הייתה השאלה שלך. פתאום חשבתי שלא דיברתי על זה, אולי מעניין. אז זהו, אז הרעיון הוא בגדול שבעצם הגלריה גם תספק תכנים שהם תוספת למה שמוצג וקורה בסטודיו, ולפעמים כן, יש מן הסתם אומנים או עובדות מהסטודיו שמוצגות בתערוכה. פרויקט נוסף שהייתי שמחה לדבר עליו זה הפרויקט של נקודת מבוא, זה פרויקט שעבדתי עליו. התחלתי כבר לחשוב עליו, אני חושבת, לפני משהו כמו 3 שנים, אבל בפועל עבדתי עליו בצורה אינטנסיבית בשנה האחרונה. זה פרויקט, זו תערוכה בעצם בשני חלקים, 17 אומנים. החלק הראשון של הוצג נפתח בדצמבר האחרון בבית הגפן בחיפה, והחלק השני שלה נפתח ביום חמישי האחרון באאוטפורט בתל אביב. הרעיון של התערוכה הזאת היה בעצם לחבר אומנים ישראלים ופלסטינים עם אומנים מאוד בפקיסטן ובנגלדש סביב איזשהו עניין שהיה לי בעצם בתהליכים פוסט-קולוניאליים ובאיזשהם קווים היסטוריים שהם משותפים. זאת אומרת, גם בתת היבשת ההודית בעצם יש שלטון בריטי קולוניאלי שעוזב ב-47, משאיר אחריו תוכנית חלוקה שמחלקת את תת היבשת ההודית למדינה של רוב מדינת ההינדו ומדינה מוסלמית, פקיסטן. בעקבות תוכנית החלוקה הזאת מתחיל טרנספר של 18 מיליון בני אדם, שזה טרנספר קצר בכל קנה מידה היסטורי. תופעות גם של אלימות, גם של סכסוכים טריטוריאליים שבעצם נולדים בעקבות החלוקה הזאת ונמשכים למעשה עד היום. הרבה מאוד מתיחות, גם נגיד בתוך הודו כלפי מוסלמים, גם בין המדינות האלה, גם איזשהו חוסר יכולת להכיר בלגיטימיות או בזהות הלאומית של הצד השני, וגם איזשהו חוסר יכולת שעדיין מלווה את שתי המדינות האלה, גם את הודו וגם את פקיסטן וגם את בנגלדש, אני חושבת, למצוא מקום לטראומה המאוד מאוד גדולה הזו ולאלימות הזאת. אנחנו מדברים על בין 1 מיליון ל-2 מיליון הרוגים רק בתהליך הזה של ההיפרדות לשתי המדינות. למצוא לסיפור הזה, לסיפור הכאוב הזה, מקום בנרטיבים הלאומיים שלהם. בעצם כשחייתי בלונדון נחשפתי לחלק, ודווקא בגלל שיש איזשהו קושי מאוד גדול למדינות להכיר בזה ולהכניס את התכנים האלה, נגיד, למערכות ההנצחה שלהם, אין לא בפקיסטן ולא בהודו לצורך העניין, אין דרתאות לקורבנות החלוקה, או לא לומדים על זה בבתי ספר. ודווקא בגלל שיש איזשהו קושי מאוד גדול להתמודד עם הדבר הזה, אז מי שמתמודד איתו הרבה פעמים זה היוצרים, זאת אומרת אומנים, קולנוע, ספרות,
כשגרתי, בתקופה שגרתי בלונדון, נחשפתי לחלק מהעשייה הזו ולחלק מהעבודות האלה, וחשבתי שזה מאוד, מאוד מעניין, כי מצד אחד לא הכרתי את הסיפור הזה ואת הדמיון, לא הייתי בהכרח מודעת לקווי הדמיון ההיסטוריים, אבל כן מצאתי את עצמי מאוד מזדהה או מאוד מוצאת אלמנטים מוכרים, שמוכרים לי מהסיטואציה הפוליטית שלנו בתוך הסיפורים, אבל אני חושבת שזה נתן לי איזושהי אפשרות מצד אחד להתחבר לתכנים האלה, אבל גם מצד שני להיות באיזושהי עזרה מהם, זאת אומרת להיות מסוגלת לגשת אליהם עם איזשהו מנעד יותר רחב של, של, של רגשות ופתיחות מסוימת, כי אני לא מעורבת בזה רגשית כמו שאני אולי מעורבת בסכסוך שלנו. וחשבתי שזאת חוויה מאוד מעניינת ונורא הייתי סקרנית, אפילו מאיזשהו מקום כמעט ניסיוני כזה, איך זה יהיה להביא ולהציג את הדברים האלה לצופים ישראלים ולצופים פלסטינים. וזה בגדול היה הרעיון של התערוכה, זאת אומרת, גם להציג את הדברים האלה פה וגם להציג אולי את הדברים שלנו שם, ובעצם לתהות האם האפשרות הזאת להתבונן על משהו שהוא מצד אחד מאוד קרוב אליי, אבל מצד שני גם לא לגמרי שלי, האם יש בדבר הזה אפשרות אולי לתת איזושהי נקודת מבט חדשה או נוספת על קונפליקטים ועל סוגיות ועל תהליכים שלפעמים נדמה לנו שכבר אולי הכל, כאילו אין שום דבר חדש להגיד על זה, אבל כאן זאת הערכה בגדול, ואתי לכם בגדול. זה החלל שלכם? לא, זה החלל בבית הגפן, התערוכה הזאת לא הוצגה ברגע, היא הוצגה בבית הגפן וכמה בארבע. ואתי לכם, אגב, יש פה גם קטלוגים, אם בא לכם. אין את הקטלוג החדש, אבל זה הקטלוג של בית הגפן, אם בא לכם כזה להגיד. אז לבית הגפן יש אוצרת משלהם, אני יודעת. נכון. אז איך זה עובד? אי אפשר לראות חושך. נכון, אני לא ידעתי שיהיה חושך. מה? עוד מעט נצא. טוב, בסדר. אם לא רואים אז זה... אז כאילו היית אוצרת אורחת? כן, אני גם אוצרת עצמאית. זאת אומרת, אני לא רק אוצרת ברגע, אני גם אוצרת עצמאית, אני אוצרת גם במקומות אחרים מדי פעם. הפרויקט הזה ספציפית היה פרויקט שיצריך המון המון תקציב, כאילו לא ציינתי את זה, אבל רדליים זאת עמותה שבעצם הוקמה ב-2013, היא פעלה בתקציב דל מאוד מאוד עד היום. הפרויקט הזה היה פרויקט שיצריך תקציבים מאוד מאוד גדולים, זאת אומרת, באיזשהו שלב היה ברור שאי אפשר יהיה לקיים אותו ברדליים, והיה צריך לחפש לו עוד פרטנרים, גם בגלל ההיקף שלו, זאת אומרת, 17 אומנים גם היה צריך לחלק את זה לשניים, וכן הלאה. אז הבאתי לכם ככה קצת תמונות מהצבא בבית הגפן. עבודה של שבוע נחמן, עבודה מגורה מבן מלגוש. עבודה של מיכל ברור. נכתב על יד הכל הבנה. עבודה של שילפה בוקטח, אומנית הודית, הציגה גם בעיניי לאחרונה בוונציה, תערוכה משותפת עם אומן פקיסטני בשם רשיד רנה, שהייתה תערוכה מאוד מעניינת בעבודה הזאת, שנקראת 100 מכות מצוירות, בעצם זו עבודה שהיא עשתה בישראל, זו עבודה שהיא עשתה בעצם בכמה מדינות שיש בהן שיש בהם סכסוכים וסוגיות סביב עניין של גבולות, זאת אומרת גבולות טריטוריאליים שעדיין נמצאים במצב של חוסר מוכוונת בוויזות הגרנת וידאו. ובעצם רואים 100 ורסיות שונות למפה של ישראל, שבעצם באמת במדינות שאתם לא רואים את הציור, זה לא לבן. אם הייתם מסתכלים על זה פה, אז הייתם רואים שיש ציורים של מפת ישראל. אולי תסור להביא לנו את המסך. אפשר? אני חושבת שהכבל התנתק כי תעשי את זה, אבל בוא נעשה. פתאום ראיתי שזה לא בא. נכון, לא רואים פה. גם פה לא רואים. לא, פה רואים קצת. כן. אתם תראו את זה מרחוק, כן? כי
ובעצם כל ורסיה כזו שמקבלת שתי שניות בעצם משקפת, אני חושבת, איזושהי ראיית עולם פוליטית. זאת אומרת, היו מפה, לצורך העניין הייתה מפה שצוירה גם עם עבר הירדן. יש מפות עם אזכור לרצועת עזה, בלי, עם הקו הירוק, בלי כל מיני שינויי צורה למיניהם. זה פרויקט שעשתה בעוד כמה מדינות, בין היתר בהודו ובפקיסטן, בגלל שבעצם עד היום יש אזורי מחלוקת בין הודו ובפקיסטן, למשל האזור של קשמיר. ומעניין, אם מסתכלים על מפת הודו שצוירה בהודו, אז רואים שהיא כוללת את קשמיר, ומסתכלים על מפת פקיסטן שצוירה בפקיסטן, רואים שהיא גם כוללת את קשמיר. כולם רוצים קשמיר. מה זה? כולם רוצים קשמיר. כן. בגלל הסוודר, לא רואה. זהו, אני חושבת, זאת אומרת, גם התערוכה הזאת בעיניי מבטאת איזשהו רצון לחשוב על קשרים בין מקומות שהם לאו דווקא כפופים לעניין הזה של מרכז בפריפריה, ואולי אני אחזור שנייה בעצם לכותרת של השיחה הזאת, שזה בעצם היחסים, משולש היחסים הזה בין אומנות, מרכז ופריפריה בעידן הגלובלי. אני חושבת, אם אנחנו חושבים רגע על הגורמים או על המאפיינים שבאמצעותם אנחנו בעצם מגדירים את המונחים האלה, מרכז ופריפריה, אז אנחנו בדרך כלל כאילו, עשיתי פה איזושהי רשימה של האופנים שבעצם אנחנו דרכם מתייחסים, אז באמת אנחנו לפעמים מדברים על פריפריה גיאוגרפית, על פריפריה חברתית, על פריפריה כלכלית, ואנחנו גם לפעמים מודדים את זה לפי משאבים, זאת אומרת, משאבי טבע, משאבים אנושיים. לצורך העניין, זאת אומרת, גם חשוב לחשוב על זה שנגיד, לא יודעת, אם במובנים הכי מסורתיים, נגיד אנחנו נחשוב על, לא יודעת, סתם. לונדון נגיד כאיזשהו מרכז, אז גם באנגליה יכולות להיות ערים שהן ערים פריפריאליות, אבל בה בעת יכול להיות מרכז, גם אבו דאבי מרכז, כן, זאת אומרת, יכול להיות. פריפריות גיאוגרפיות יכולות להתקיים גם בתוך מדינות שהן נחשבות. מדינות שממוקמות במרכז, בסדר? גם בתוך תל אביב יש שכונות שאפשר לראות בהן שכונות פריפריאליות, אני חושב. וזה גם מתקשר לעניין הזה של מהי פריפריה חברתית. אני חושבת, מבחינת הגדרות כלכליות, אני חושבת שהיום כשאנחנו בעצם חושבים על מרכזים, גם בהקשר של אמנות וגם בכלל, אנחנו מתגבשת יותר ויותר ההבנה שבעצם המרכזים הם לאו דווקא מרכזים גיאוגרפיים. זאת אומרת, העניין של מרכז, החלוקה בין מרכז ופריפריה היא לאו דווקא שאלה גיאוגרפית, כי כאמור, גם באירופה יש ערים שהם ערים שאפשר לחשוב עליהם כפריפריה. אלא רוב מה שאני חושבת היום מגדיר את ההבדל בין מרכז ופריפריה זה העניין הכלכלי. זאת אומרת, המרכז הוא נמצא, הוא איפה שהכסף בהרבה מובנים, בייחוד אם אנחנו חושבים על זה שנייה במונחים של עולם האומנות, כן? כאילו איזה מרכזים חשובים אנחנו מכירים לעולם האומנות, כן? יש את המרכזים הכלכליים כמו ניו יורק ולונדון, שבהם כאילו לא בכדי גם נמצא, יש פעילות מאוד ענפה של סטוק אקסצ'יינג', כן? וול סטריט ובסיטי אוף לונדון שעובר כ-60% משוק חילופי המטבעות בעולם עובר היום בסיטי של לונדון.
גם בצורך העניין מרכזי תרבות משמעותיים היום יש גם בסינגפור, אבל גם באמירויות, כן, מה שפעם לא היה, אני חושבת, גם במקומות האלה גם בדרך כלל אנחנו נמצא את ירידי האומנות, שם יש איזשהו ריכוז יחסית גדול של אנשים שיש להם יכולת לרכוש עבודות אומנות, ובעצם יש איזושהי סירקולציה כזאת של עבודות שמגיעות מכל העולם אל האזורים האלה, שגם בהם לאט לאט נבנים מוזיאונים, כן? בדיוק אתמול דיברו שוב על העניין של גוגנהיים, זה שבונים מוזיאון גוגנהיים חדש באבו דאבי, כן? זה לא במקרה. יש לזה כמובן קשר מאוד הדוק לעניינים כלכליים. בתפיסות יותר מסורתיות גם היה נהוג כאילו להגדיר הבדלים בין מרכז ופריפריה סביב העניין של משאבים, גם משאבים אנושיים וגם משאבים טבעיים, זאת אומרת, פריפריה היא מקום שיש לו משאבי טבע וממנו מגיע כוח עבודה זול אל המרכז. אבל אני חושבת, אני, להרגשתי, זאת אומרת, מה שהיום ככה בעיקר מאפיין את ההבדלים זה העניין הכלכלי. ודיברתי על זה גם בהקשר של גלובליזציה, שזה מונח אני חושבת שאנחנו משתמשים בו הרבה, אבל אנחנו לא תמיד לגמרי מאופסים על מה הוא אומר, נכון? כן? לא. אז ככה חשבתי שזה יהיה נכון להביא בעצם איזושהי הגדרה שנוכל לפחות להתחיל ממנה. אז האנתרופולוג ארג'ונה פדורי מגדיר בספרו Modernity at Large Cultural Dimensions of Globalization את המונח גלובליזציה באמצעות שני מאפיינים עיקריים. אחד זה תנועה והשני זה מדיה. בסדר? כשאני אומרת תנועה, הכוונה גם מן הסתם לעניין הזה שבעידן הגלובלי יש לנו אפשרויות התחבורה והתנועה שלנו כבני אדם נעשות קלות יותר, תחופות יותר, כן, יותר קל לנו היום לעלות על טיסה ולשלם, לא יודעת, לפעמים זה אקסטרוס. באירופה זה יכול להיות 20 יורו או 20 פאונד לצורך העניין, כדי לטוס מבירה אירופית אחת לבירה אחרת. גם, אז אנחנו בעצם, גם יותר קל לנו לנוע ואנחנו נעים יותר, כבני אדם סטודיום, אנחנו גם יודעים להגיד שיש אנשים שעוברים, שעושים רילוקיישן יותר מפעם או פעמיים בחיים, כן? אבל גם יותר קל לנו לשנע, זאת אומרת, לא רק בני אדם, אלא גם סחורות. גם יש אמנים שיש להם סטודיו בשני ארצות שונים. הם עובדים בו זמנית גם, כאילו שומעת בניו יורק ופריז וזה. כן, נכון. הוא נולד בזה, חי ועובד בברלין ובניו יורק. נכון. מין שורה כזאת שמופיעה ב-CV של לא מעט אמנים היום. אז גם יותר קל באמת לנוע, גם יותר קל אבל להניע דברים. זאת אומרת, גוט, סחורות. יותר קל להחליף אותנו בעובדים זרים יותר. במה? עובדים זרים יותר, יותר קל להחליף. זה מצד אחד העניין של התנועה, והעניין בעצם, עוד גורם שהוא מתייחס אליו, זה הגורם של המדיה. כן? זאת אומרת, אמצעי התקשורת הופכים להיות יותר ויותר זמינים. זאת אומרת, גם לפעמים טיילתי במקומות, לצורך העניין במרוקו, שלא השתמשו בהם בכסף, אבל היה בהם וייפיי. זאת אומרת, יש היום פלאפונים ואינטרנט, זה דבר שנמצא בכל העולם, זה גם מאפשר לנו, אם דיברתי קודם נגיד על העניין הזה שהיום אפשר לייצור תערוכות ולשלוח, תחשבו על זה, לשלוח קבצים צילומים ועבודות וידאו, אפשר לשלוח במייל, כן, להדפיס את זה בצד השני, זה מאפשר לנו דברים, זה משנה כל מיני דברים, אפשר, אנחנו יכולים ליצור קשר עם כל אדם כמעט מכל מקום בעולם כמעט, זאת אומרת, גם לצורך העניין עם מדינות שאין לנו איתם אפילו קשרי דואר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר באימייל או בפייסבוק או בסקייפ עם אנשים שחיים באיראן ובפקיסטן. אנחנו יכולים, יש לנו בעצם הרבה יותר אפשרויות להחליף ידע. ויש, אגב, זה לא בהכרח אומר שגלובליזציה זה דבר טוב. כלומר, גלובליזציה בעצם הופכת מאוד, מאוד, בהרבה מאוד מובנים, מבטלת את העניין של גבולות מדיניים, גבולות גיאוגרפיים, מקלה על שינוע של הרבה מאוד אנשים.
יש הרבה מאוד דברים, לאו דווקא אנשים, אבל גם אנשים, גם של סחורות, גם של ידע, גם מקלה את אפשרויות התקשורת. זה לא תמיד אבל בהכרח תהליך חיובי. זאת אומרת, אחת הבעיות עם גלובליזציה זה שהיא גם בהרבה מאוד מקרים מחסלת כלכלות מקומיות. זאת אומרת, מישהו פה אמר לעניין של להחליף אותנו בעובדים אחרים, כן, זה חלק מהעניין. היא מבטלת מקצועות, זאת אומרת, היום, אני חושבת שהיום אנחנו כבר, יש מקצועות שאנחנו יכולים לסמן ולהגיד עוד 20 שנה לא יהיו את המקצועות האלה, לא יהיה צורך יותר באנשי המקצוע האלה, והמקצועות האלה יעלמו, ויחד עם זאת צצים כל מיני מקצועות חדשים שפעם לא היו, כן, מנהל מדיה חברתי, זה לא מקצוע שהיו בדור ההורים שלנו. אז זה לאו דווקא דבר חיובי, אבל אני חושבת שזה כן איזה שני מאפיינים כאלה שהם לא מאוד חדשים, אבל אני חושבת שהם כן מאוד בסך הכל מאפיינים את העידן שאנחנו חיים בו. ובעצם מה שאני רוצה ככה פחות או יותר לחשוב עליו במסגרת השיחה הזאת, במסגרת הדיון הזה איתכם, ואולי גם ככה תחשבו על זה בהקשר לדברים שדיברתי עליהם קודם, זה בעצם מה המשמעות של המפגש הזה, זאת אומרת, בין מה שאנחנו עכשיו נגיד יודעים או חושבים על גלובליזציה, ומה הדבר הזה בעצם משליך על האופן שבו היינו רגילים לחשוב על החלוקה הזאת בין מרכז ופריפריה. בהקשר של אמנות, אחד הדברים, זאת אומרת, אני כתבתי פה כמה מחשבות, אבל אני חושבת שבטח יכולים להרחיב את זה. ראשית העניין הזה שבעידן הגלובלי החלוקה בין מרכז ופריפריה הולכת ונעשית, לפחות במובן הגיאוגרפי שלה, פחות רלוונטית. אנחנו פתאום רואים שמרכזים תרבותיים ישנים מפנים את מקומם למרכזי תרבות חדשים. נכון? כאילו פעם נגיד, פריז לצורך העניין, עד תחילת המאה ה-20 הייתה מרכז תרבות משמעותי. היום אני חושבת שהם פה פחות, יש מרכזי תרבות חדשים, כן? כמו האמירויות או הונג קונג, סינגפור וכן הלאה. פעם במאה ה-17 גם רומא הייתה מרכז תרבותי חשוב, זאת אומרת אני חושבת שזה באמת איזושהי פונקציה משתנה. וזהו, ואחד הדברים ככה שאני באמת תוהה, גם במסגרת הפעילות שלי וגם הייתי שמחה ככה אולי שננסה לפתח איזשהו דיון, האם באמת אתם חושבים שניתן לדבר על הפרדה בין מרכז ופריפריה במובן המסורתי, או האם עדיין אפשר לחשוב על הפרדה בין הלוקל, בין המקומי, לגלובלי, מתחשב בעובדה ש יש לנו אפשרויות גדולות יותר של תנועה, של מדיה, של דברים עושים ונעשים לנו נגישים יותר, וכן הלאה. לא יודעת, אני אשמח לדעתכם, או מחשבותיכם, לשאלותיכם. נראה לי עניין של בחירה, זאת אומרת, זה כמו לשאול האם אפשר לחיות היום בלי פייסבוק, וואטסאפ וכל זה. זה הרבה פעמים עניין של בחירה של בן אדם איפה הוא שם את הגבולות שלו. ודווקא אני חושבת שאחרי הבום הזה של הפייסבוק שהיה, אז עכשיו אנשים, הרבה פעמים, כמו שגם יצא לנו לשמוע בארוחת צהריים, אני חושבת שזה נורא, אחרי הבום הזה שהיה מכל ההתלהבות הזאת וזה, אז אנשים הבינו מה, אוקיי, אני מחליט באיזה ווליום אני שם את זה. וגם, כן, נראה לי על אותו משקל, כי באמת הגלובלי הרבה פעמים הוא יכול לפגוע באיזושהי מנטליות, או מה זה מנטליות? זה בעצם פרטיות כלשהי, כאילו אם באותו הגבלה. אז זה תמרון כזה, נראה לי שזה עכשיו מצב כזה של יש את הדברים ולבחור, אני מסתכלת פשוט תוך כדי שוב על השאלה. אנחנו גם ממש יכולים לחשוב על שאלות חדשות, כן? אז
אז אפשר לבחור, כאילו, מה שטוב בתקופה כזאת זה שאנחנו לא במסורתי, אנחנו גם לא במודרני, אנחנו אפילו גם לא בפוסט-מודרני, אז אנחנו, אז יש את האפשרות הזאת לבחור אם רוצים. תודה. לבחור, מה כאילו... לבחור איך להתייחס לזה. לבחור אם להפריד או לא להפריד, זאת אומרת... אם אנחנו רוצים להתייחס לפריפריה כפריפריה, או שהיא לא פריפריה, או כאילו, איך אנחנו... זה הכל עניין של יחסיות ואיפה, איך אנחנו מגדירים את זה. אני מסכימה את זה במובן הזה שאני חושבת שזה עניין של גישה גם איך הפריפריה, ואני כבר מרשה לעצמי להגיד את זה במרכאות, בוחרת להסתכל ולהגדיר את עצמה, כי בעצם אם נחזור לדבר הזה שאמרתי בהתחלה, אם אנחנו בעצם יושבים בלונדון ובעצם הדברים שאליהם אנחנו נושאים את עינינו קורים בביירות, ניו דלהי, קראקס, הסהרה וכן הלאה, אז אולי הפריפריה היא בעצם המקום שבו קוראים הדברים המעניינים, זאת אומרת אולי הפריפריה היא המרכז החדש, ואני חושבת שיש פה איזושהי שאלה של איך הפריפריה בוחרת, בוחרת להגדיר את עצמה ולהסתכל על עצמה. וגם החלק שמחוץ לפריפריה. אני מכירה הרבה תל אביבים שמגיעים לבאר שבע דווקא בשביל לראות דברים, לא הרבה, אבל אני מכירה, כאילו זה קיים, אבל... כאלה שבאים גם לירושלים לראות, וזה מבחינתם גם כן מקום מעניין לראות, כמו של בן אדם ירושלמי הוא מגיב, אבל עדיין אין את החובה הזאת כאילו באיזשהו מקום. את חייבת לראות מה קורה עכשיו בגלריה X. אין את החובה הזאת אף פעם. יש חובה, יש... כן, איזשהו מושג כזה, אני חושבת כן, כי נגיד, כן יש את הגוגנהיים, את טייט, את ה... ולעומת זאת, כאילו, עוזר מישראל, כאילו, בסדר. את מבינה מה אני מתכוונת? כאילו, אי אפשר אף פעם לבטל את ה... מצד שני, אני חושבת גם נגיד על התופעה הזאת של ביאנלות לאומנות, כן, יש לנו היום ביאנלה לאומנות עכשווית בבחינת אותו לבחור, מדקר ועד... אני חושבת שביאנלה, כן, אבל אני חושבת שזה... הביאנלות האלה הופכות להיות מוקדים משמעותיים לפני עצמם, זאת אומרת, הן גם הופכות להיות איזשהו אירוע מס כזה, אין ספק שביאנלה לאומנות היא איזשהו כלי שבטח נשען על גלובל, זאת אומרת, על העניין הזה של גלובליזציה, אם לא היינו חיים בעידן שבו קל לעלות על מטוס ופתאום למצוא את עצמך בצפון קוריאה או בסנגל או בהודו, אז הדברים האלה לא הייתה לגיטימציה ולא היו יכולים להיות כל כך פופולריים, אבל אני חושבת שהלגיטימציה הזאת זה כאילו, זה משהו בכיווני גם לטוס, אז זה כאילו קצת... את יודעת כאילו אם יש איזושהי אחידות, נגיד... אם יש משהו, נגיד, שבירה באיסטנבול והיא הציג משהו שהוא שונה, זאת אומרת, זה לא היה רק לדברת מה, להתיק איזשהו מודל או מודל או מסכה מסוימת? את שואלת, תוהה האם בירה באיסטנבול היא שונה מבירה באמת? כן, זאת אומרת, אם גם הם ממציאים לה איזשהו, מחפשים את אותו קהל, את אותם מורשים, את אותם... זאת אומרת, אתה עובד, אולי אתה אופי צרכני, או לא יודע מה. אני חושבת שבכלל, בתוך כל הדיון על ביאנלות לאומנות, אנחנו צריכים להשאיר בראש את המחשבה וההבנה והידיעה שביאנל היא מעל הכל כלי, היא בעצם מעל הכל איזשהו כלי לייצר תנופה כלכלית עבור מקום. לא רק כלכלית, גם דימוי, גם תיירותית, גם כלכלית, גם יחצנית של עיר מסוימת.
חלק בלתי נפרד מהדבר הזה, זאת אומרת, שכשרוצים לשפר תדמית או כלכלה או תיירות או נגישות או להפנות זרקור לעיר מסוימת, אחת הדרכים או בפעם שמשתמשים בה, זה לעשות לה. לאו דווקא ביאנל, כן, זה יכול להיות פסטיבל סרטים, זה גם יכול להיות... אבל יש לזה גם איזושהי משמעות כלכלית. נראה לי שיש הבדלים, מן הסתם. זאת אומרת, בין ביאנל לאיסטנבול, ביאנל לסיבי לביאנל. גם בדרך כלל אנחנו נראה יותר, אני חושבת, אומנים מקומיים. וגם כל כלל, כל ארגון והאג'נדה שלו, זה גם שאלה של מי מממן את זה. זאת אומרת, גם מי מממן את זה, מי הגופים שעומדים מאחורי זה, מה האינטרסים שלהם, להתבטא אותם. לא יודעת, דווקא אומנים ישראלים, אני חושבת שאנחנו מאוד יכולים להרגיש את זה, ואלו ביאנל אנחנו רואים אומנים ישראלים, וזה לא. יש הבדלים, אבל אני חושבת, כן, המודל הוא מודל שעושה בכל. משעתק את עצמו בהצלחה לא מבוטלת, אבל אני חושבת... זאת אומרת, זו גם שאלה, זאת אומרת, אחד הדברים המעניינים בביאנל זה שפתאום הלוקאלי הן כאילו משקפות איזושהי יכולת להציץ לעיר ולכמות אותנטית ומקומית וכן הלאה, אבל הלוקאלי הוא גם הגלובלי. לא, אין באמת, לדעתי, אלא. אבל עצם הפורמט הזה הוא פורמט שהוא גלובלי, פורמט שהוא של מרכז, כופה את עצמו על פריפריה. זאת אומרת, כמו תקחי המרוץ למיליון. המרוץ למיליון זה פורמט שהוא פורמט שאם המרוץ למיליון היה כל כך מצליח, אז לא היו צריכים לצלם אותו כל פעם במילה אחרת. זאת אומרת, יש המרוץ למיליון הישראלי, המרוץ למיליון האמריקאי, המרוץ למיליון הבריטי, המרוץ למיליון הצרפתי, שהחוקים הם אותם חוקים, אבל כל פעם לוקחים את הפורמט הזה ומצרפים אותו לתוך איזושהי מדינה שונה. בעצם המעשה הזה הוא בעצם מעשה של פרדוקס, כי כאילו לקח פורמט שכביכול היה יכול לעבוד בכל המדינות, כי הנה, אתה יודע, כל הטלוויזיות מעוניינות בפורמט הזה, אבל כל אחת צריכה לעשות את ההתאמה המקומית שלה. אז זו פעולה הפוכה, אבל מעניין שאת... את הזכרתי למשל את אבו דאבי, אבו דאבי זה דוגמה מצוינת למקום שהוא מנסה להציג את עצמו כמקום שהופך להיות אולי של מרכז תרבותי, אבל הוא לא. אחת הדרכים לראות את זה בעצם מכיר מישהו שמלמד בין רואים, שהוא מלמד בין רואים הוא אבו דאבי. אין להם יכולת לייצר פורמט כל כמו רואים, אז הם מבינים את רואים אליהם, ואז הם רואים פוסטים שלוחה של אבו ספר באבו דאבי, אבל זה עדיין הם רואים הפרופסורים הם רואים. עכשיו, הם נתקלים הרבה בעיות למשל. ובעיות של למשל חוקים מקומיים שמתנגשים עם, עם הדברים שהם רוצים ללמד, האופן שהם רוצים ללמד. אני יכול לתת לך דוגמה לוקלית שיש במכללת הדסה שלוחה חרדית. ובעיה, יש התנגשות. יש התנגשות מאוד מאוד רצינית בין האופן שבו מכללת הדסה מאמינה שהיא רוצה ללמד את המסיימת, ובין האופן שהסטודנטים החרדים מוכנים. יש שלוחה חרדית היום גם בפייקים. גם כן, עוד פעם, עושים מבחינת כסף, דבר אחרון שחסר להם כסף. מה הכושר הפרטי? התרבות הסינית, יחס מהתרבויות האסטרטיביות של הרצף. ובכל זאת, רוצים להזמין את MOU לפתוח שלך אצלם. ובדיוק בעיניי, זה בדיוק כמו להזמין, לקחת את הפורמט של הרוס המיליון, ולצלם אותו פשוט עם שחקן נסים, ובכן יש פורמט מערבי אמריקאי. התהליך הזה הוא מסתר, כאילו, הוא דווקא הפוך. ההעתק שלי עצמו אותו ממש בשש. לקחת את המידע אייפל ולהעתיק אותו ולשים אותו ולשים אותו בסדר, ולשים אותו בסין עכשיו, יש בסין עכשיו מי ש... אתה משכפל את היצירה, את המקור אתה משכפל, ומביא אותו, זה רק כל אחד מהפריפריה. זה גם ממש קורה, גם הפריפריה רוצה ולא יכולה לגעת באושר. והאושר היא מעל הפייק מסעות. או, אבל אתה יודע שאתה רואה כמה יכולת, יש לה לייצר את הלייפל שלה. היא צריכה לייצר את הביאנלה שלה, שזה לא יהיה הפורמט של הביאנלה, זה יהיה משהו אחר, שהוא יהיה רק שלה, ואחר כך אולי ינסו לשעתק את הפורמט הזה. אבל אני חושב שכל עוד זה נקרא ביאנלה, זה תמיד יישאר, זה קופי פייק. מה המשמעות של המונח ביאנלה? מה זה אומר לנו? זה רק אומר לנו שזה קורה אחת או שזה סתיים. זה לא... אבל עדיין יש
מציע. יש לזה גם למילה עצמה, יש משקל מאוד. אני לא בובי. למילה ביאנלי. זה יכול להיות טריידמארק, מן הסתם אפשר להוסיף לזה את ה-TM או את ה-C, copyright, כאילו הדבר הזה, כדי להרחב למונח בפני עצמו שהוא גלובלי, ועדיין הוא מסתמן גם לחריסה, מסתמן את מה המרכז, מי המרכז. אתה חושב, אבל זה מעניין, אתה אמרת, המרכז כופה את עצמו על הפריפריה, אבל אני לא חושבת, גם לצורך העניין, מה שלא רוצה מיליון, או של NYU, או של TNN, אני לא חושבת שביאנלה בוונציה אומרת עכשיו לכל ה... הם רוצים גם כזה. כן, זאת אומרת, הם רוצים כזה, זה לא שהוא כופה, אף אחד לא הכריח את אבו דאבי לפתוח סניף של NYU, כן? אף אחד לא הכריח את רשת כאילו עוד אבן. אבל זה נותן להם לגיטימציה להיות כאחד מהמצנות במערכת כלכלית, פוליטית, פוליטית עולמית, אני לא בטוח שאף אחד לא יקבל להם אקדח לראש, אבל במערכת הפוליטית, הגלובלית, הכלכלית, הם חייבים, אין להם ברירה. האפשרות השנייה שלהם זה לשלוח כתובי בניהם מעבר לים, ללמוד, שאנחנו יודעים שזה קורה הרבה. 50% מהסטודנטים בארצות הברית לתארים מתקדמים לזרום, כי... מצד שני, כן, זאת אומרת, למה, מה רבה אוניברסיטה שלהם? זאת אומרת, למה אין להם יכולת לפתח מקומית משהו, והם צריכים לייבא משהו שהוא בכלל זר, זר להם מבחינת התרבותית, יש להם את ההתנגשות. זאת אומרת, זאת אמת, גם בסין. מצד שני, אנחנו גם יכולים לחשוב את זה שלא יודעת, השנה שעברה בפעם הראשונה, גם המוסד המערבי המאוד-הגמוני יצא פתאום לבד. אבל יש תמונות הבודדים, ואני חושבת שהתשובה נשארה נמצאת פשוט בשורה שאת כתבת שם באמצע, מרכזים תרבותיים יש לי, אבל אני חושבת שאתה מרכזים חודשים. זאת אומרת, ברגע שבית תל אביב, אזור מסוים, או בלונדון גם, כמו ככה. יש את המרכז שכולם מגיעים לה, ואז אנשים יותר ויותר קונים בו דירות, מפתחים אותו, הוא הולך להיות מקום מאוד עשיר, ובעצם האומנים הולכים לגור בפריפריה, ואז הפריפריה של אותו מקום הופך להיות המקום העיני. כל הזמן יש את התנועה הזאת, אבל תמיד יש את המרכז העיני. תמיד יש תנועה כזאת, איפה עיני להיות עכשיו. אז זה כל הזמן משתנה, אבל מרכז שהפריפריה נושאת על העיניים, זה משהו שתמיד מתקיים. אפילו אם אני חושבת על צפון תל אביב, כבר נושאת עיניים למקומות גדולות שאני יותר איני, כי צפון תל אביב נורא משעמם. אז כי צפון התרבות זה הכי משעמם. אם פעם מרכז האזור בוקר, זאת אומרת, אז יש תנועה קבועה, אבל המרכזיות שלה לא משתנה. זאת אומרת, יש גרעין, שולטים ב-98% ממלאי החיפוש של האינטרנט.
לחלוטין, גיאוגרפי. זה נורא כיף לחשוב על האינטרנט, על שהוא כלי דמוקרטי. זה מאוד מאוד, זה אפילו רחוק מבחינת העדפות של אנשים האלה, שכביכול כולם אומרים, אני יכול לבחור מה לקרוא, אבל אז אתם תראו שעל סמך העדפות פוליטיות, הוא יבחר את האתר אינטרנט. אם זה ynet, וואלה, או הארץ, כל אחד על סמך, הוא לא ירצה לראות מה... המחקרים חברתיים מראים את זה, שדווקא נהפוך אותו, דווקא היום בגלל שיש את האפשרות, אז כל אחד דווקא בוחר את הקבוצה שלו, כל אחד מתמקד איפה שנוח לו, יש איזושהי פעולה דווקא הפוכה של צמצום. אם פעם היה ערוץ טלוויזיה אחד ישראלי, כולם היו רואים הכל, כולל הערוץ, זאת אומרת, היה שעות של תוכניות בערבית, והיה שעות של תוכניות דת, והיה שעות של תוכניות כאלה, אין מה לעשות, אתה מגיב את הטלוויזיה, אתה רואה את מה שיש, היום יש לך כבר ערוץ לקבוצה הזאת, וערוץ הקבוצה הזאת, וערוץ הקבוצה הזאת, ערוץ שמתמקד בפרח מסוים כזה, ואנשים בוחרים, מעדיפים להתעלם דווקא מהדברים שלא מוכנים להם, ודווקא יש איזושהי מגמה של צמצום. אבל מצד שני, אולי זה יכול, אולי זה עושה צמצום, אבל זה יוצר עומק. זאת אומרת, שאתה יכול להיות בן אדם שבתחומים מסוימים רואה גם מזה, גם מזה, גם מזה, עושה כל מיני מישמש, או אחד שיותר נראה לך שאהבת, ובנושא אחר שמעניין אותך, למשל, ביאנלות במזרח תיכון. ואז אתה הולך לביאנלות בפריפריה, ונכנס לעומק ויש לך קבוצה שמתעסקת בזה, וזה יוצא איזה משהו שהוא דווקא חתך עומק כזה שהוא... אבל אין לך אף פעם איזושהי מצצה החוצה. למשל בחיפושי גוגל או בפרסומות של הג'ימייל שאנחנו רואים, הן תמיד מבססות על חיפושים שעשינו בעבר. אז זה הולך ומצמצם ומצמצם. אם פעם הייתי יכולה להתקל במקרה, במודל מתמטי שמדליק לי את המחשבה, אז היום אין שום מצב שהוא יעלה במודלים מתמטיים, כי בעבר חיפשתי את כך וכך. למרות שהאינטליגנציה המלאכותית שלו הרבה יותר נורא מחזרת, ואולי אותך יכולה לשמח. בעיניי יש בזה משהו, ואני, באפשרות של הגוגל שלי, ביטלתי את האפשרות, את האפשרות שהפרסומות נתאמו אליי באופן אישי. אני לא מבינת אם קראתי מאמר על איבסן לורן, לראות מעכשיו רק את גוד של איבסן לורן וכותו. זאת אומרת, זה לא, קראתי את זה, לא רוצה. למה אמרו שהאינטרנט זה משהו חופשי, ובעצם כבר היום הוא לא ממש חופשי, יש לך כמה כותבות של פוטנט. פעם חשבנו שהוא חופשי, גם פעם הוא לא היה חופשי, אבל פעם היה לנו מחשבה קצת אחרת. יותר האמנו, יותר האמון, יותר המידע, הידע, זה, ואז עכשיו ירד כל הזה, וזה בדיוק המצב, שאתה כבר בוחר למי להאמין, מה לראות. מה לקנות, מאיפה לקנות. איפה הגבולות שלך? אתה רואה גוגל, פייסבוק ואמזון, שאתה תקרא על ה... אתה יודע איזה חברה שניהם, אז כאילו מנתבות כל מה שאתה מחפש, לא? הצרכים שלהם. לא.